וייתן אל משה ככלותו לדבר איתו בהר סיני שני לוחות העדות, לוחות אבן כתובים באסבע אלוהים. וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר, ויקהל העם על אהרון ויאמרו אליו קום, עשה לנו אלוהים, אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש, אשר העלנו, מארץ מצרים, לא ידענו מהילום. ויאמר עליהם, אהרון פרקו, נזמי הזהב, אשר באוזני נשכם בניכם ובנותיכם. ואביהו... אליי, ויתפרקו כל העם את נזמי הזהב אשר באוזניהם. ויביאו אל אהרון, ויקח מידם, וייסר אותו בחרת, ויעשהו אל מסכה. ויאמרו אל אלוהיך, ישראל אשר העלוך. מארץ מצרים, ויראה אהרון, ויבן מזבח לפניו. ויקרא אהרון, ויאמר חג לאדוני מחר, וישכימו ממחרת, ויעלו עולות, ויגישו שלמים. וישב העם לאכול ושתו, ויקומו לשחק, וידבר אדוני אל משה. לך רד, כי שיחת עמך אשר העלת מארץ מצרים, סרו ומאיר מן הדרך אשר שיוויתם עשו להם ערל מסכה. וישתחוו לו, ויזבחו לו, ויאמרו אל אלוהיכם, ישראל אשר העלוך. מארץ מצרים, ויאמר אדוני אל משה, ראיתי את העם הזה, והנה עם קשה הוא, ועדתה, הניחה לי, ויחרפי בהם ואכלם, ואעשה אותך לרוע גדול, ויחל משה את פני אדוני אלוהיו, ויאמר, למה אדוני יחרה אפיך בעמך אשר עושה אתם, מארץ מצרים בכוח גדול וביד חזקה? למה יאמרו מצרים לאמור ברעה עושים? להרוג אותם מהרים ולכלותם מעל פני אדמה. שוב, מחרון אפיך, וינחם על הרעה לעמך, זכור לאברהם, לישחק ולישראל עבדיך, אשר נשבעת להם. בך, ותדבר עליהם הרבה, את זרעכם ככוכבי השמיים, וכל הארץ הזאת אשר אמרתי אתן, לזרעכם ונחלו לעולם, ויינחם אדוני על הרעם אשר דיבר לעשות לעמום. ויפן, וירד משה, מן ההר ושני לוחות העדות בידו. לוחות כתובים, משני עבריהם, מזה ומזה, הם כתובים, והלוחות מעשה אלוהים הם מה. והמכתב, מכתב אלוהים, הוא חרוט על הלוחות, וישמע יהושע. את כל העם ברעו. ויאמר אל משה כל מלחמה במחנה, ויאמר אל כל ענות גבורה ואין כל ענות חלושה. כל ענות אנוכי שומע והים כאשר קרב אל המחנה וירא את ומחולות. וייחר אף משה, וישלך מידיו את הלוחות, וישבר אותם תחת ההר, ויקח את הערל אשר עשו, וישרוף באש, ויתחן עד אשר דק, ויזר על פני המים, וישק את בני ישראל. ויאמר משה אל אהרון, מעשה לך העם הזה, כי הבאת עליו חטאה רד עולם, ויאמר אהרון, אל יחר אף אדוני, אתה ידעת את העם כי ורע הוא, ויאמרו לי, עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש. אשר העלנו מארץ מצרים, לא ידענו מהילום, ואומר להם, למי זהב התפרקו ביתנו לי, ואשליכהו באש, וישם הזה, לזם, וירמשם את העם כפרוע הוא. כי פרעו אהרון לשמסה בקמהם, ויעמוד משה בשער המחנה, ויאמר מיל אדוני אליי, ויאספו אליו כל בן הלוי, ויאמר להם. כה אמר אדוני, אלוהי ישראל, שימו איש חרבו על ירחו. עברו ושובו משער לשער במחנה והרגו איש את אחיו ואיש את רעהו ואיש את קרובו ויעשו בן הלוי כדבר משה ויפול מן העם ביום ההוא כשלושת אלפי איש ויאמר משה מילאו ידכם היום לאדוני כי איש בבנו ובאחיו, ולתת עליכם היום ברחם. ויהי ממחרת, ויאמר משה אל העם, אתם חטאתם חטאה גדולה. ועתם, אעלה אל אדוני, וליחפרה בעד חטאתכם. וישוב משה אל אדוני ויאמר. הנם, חטאם, העם הזה חטא ארץ עולם, ויעשו להם אלוהי זהב, ועתה אם תישא חטאתם, ואם אין, מחני מספריך אשר כתבת, ויאמר אדוני אל משה, מי אשר לי, הם חנו מספרי. ועתה. לך נחת העם אל אשר דיברתי לך, הנה מלאך ילך לפניך. וביום פקדי ופקדתי עליהם חטאתם, ויגוף אדוני את העם על אשר עשו את הערל, אשר עשם אהרון. וידבר אדוני אל משה, לך עלה מזה אתה והעם אשר העלית מארץ מצרים אל הארץ אשר נשבעתי לאברהם, ליצחק וליעקב, לאמור לזרעך אתננה ושלחתי לפניך מלאך. וררשתים את הקן האמורי והחיטי, והפריזי החיבי והיבוסים, אל ארץ זבת חלב ודבש. כי לא אעלה בקרבכם, כי עם קשה אתה פן אכלך בדרך, וישמע העם את הדבר הרע הזה והתאבלו, ולא שתו איש עד יום עליו. ויאמר אדוני אל משה, אמור אל בני ישראל, אתם עם כשעורף עורף, אחד, אעלה בקרבך וחיליתיך, ועדתם הורד עדייך מעליך ועד עם. ما إعسل لك وإتنسلوا بني إسرائيل את عديام مهر حوري ومشي يكح את الأول ونتلو محوس لمحنم أرحك من المحنم وكارلو أول موعد وهيام كل مبكش يسم الأول موعد أشير מחוץ למחנה והים כסת משה אל האוהל יקומו כל העם וניסבו איש פתח אהולו והביטו אחרי משה עד בואו האוהל העם והים כבוא משה האוהלה ירד עמוד הענן ועמד פתח האוהל, ודיבר עם משה, וראה כל העם, את עמוד הענן עומד פתח האוהל, וקם כל העם, והשתחוו איש פתח ההולם, ודיבר אדוני אל משה, פנים אל פנים, כאשר ידבר איש אל רעהו.